טוב, מה אני מקפ? ביי. לא, תן לו בזה. תן לו ביניים ספור. מה? איך אתה מדליק? שלום, תגיד כמה מילים בבקשה, יורו. בסדר, אני צלם אותך בדיגיטלי. תגיד כמה מילים. כמה מילים. טוב מאוד. אתה יכול גם להגיד כמה מילים? איך אני מדליק? כמה מילים. גם אתה? כמה... לא אמרתי לך פה. הרבה מילים. סתם ביי. תעביר לפאוור. יורה. כל שנה אותו סיפור. נו, תעביר. כל שנה אותו סיפור. למה, תעקום. שנה מלמדים אותו לצלם. נו, מה, תעביר. לא, מצד שמאל. מצד שמאל, יש לך שם. עכשיו פה. יש לך פלייר מצד שמאל, למעלה. צריך להעלות אותו. הנה, כן, בדיוק. קאמרה. יורה, יצא את האומה. אנחנו ככה, נדווח בקטנה. לא, אין שם סוללות. לא, איזה אומה יצא את היורה. אנחנו יוצאים. כי לא ידעתי איך לעשות את זה. מה אין סוללות? אנחנו יוצאים רגע, אנחנו עושים כותרת, שנייה, מה, איזה שנה זה? עוד רגע, אוקטובר, 2006. תן לי לסיים שנייה את מה שאני רוצה להגיד למצלמה שלי, ואז נדבר למצלמה, רמי, רמי מצלמה. בסדר? ואנחנו נוסעים למסורת השנתית של הטיול לאילת, קלאב אוטר, שבוע 42. שבוע 42. השנה בסימן. יורה, אתה מסתיר לי את המראה. כרגיל, ויכוחים. דרך אגב, אתה תבוא רחוב, אני לא צריך. נוסעים באלפא. אם עדיין לא נסענו באלפא אף פעם לאילת. וואי, כל פעם אנחנו יורדים עם רכב אחר, אתה יודע? כן, שמתי לב לזה. ירדנו עם מאזדה. והשנה אנחנו בסימן הפיתוי. בסימן הפיתוי? לא, זה נושא. זה נושא, נושא הטיול זה פיתוי. Ayer nos prometimos conquistar el mundo entero. Ayer tú me juraste que este amor sería eterno. Porque una vez equivocarse es suficiente para aprender lo que es amar sinceramente. ¿Qué hiciste? Hoy destruiste con tu orgullo la esperanza. ידיים. אחד, אם אתם מוכנים. יקין טוען שהוא למד משהו חדש. בוא נה, איזה שיר, גדדין, יורה. בוא נה, יורה מטורף. איזה הפסדת, יקין. יורה מטורף. אבל אני צריך... יורה, אתה קונה את זה? אני רוצה לקנות את זה. אתה בטוח. זה לא מגניב? זה מאוד מגניב. באמת. אבל אתה מסתובב את זה כל היום. לא, אני מסתובב את זה במסיבה. אתה חייב. אה? למה? כן. תפסיק לצלם אותי. טוב, בסדר. שנייה, מה הבטחת לי הרגע? אני מבטיח לגלח לך את הביצים בזה הרגע. אני מבטיח לגלח לך את הביצים בזה הרגע. אני מבטיח לגלח לך את הביצים בזה הרגע. לגלח לך את הביצים, לגלח לך את הביצים, לגלח לך את הביצים, לגלח לך את הביצים בזה הרגע. בזה הרגע. שמעת? שמעתי, עכשיו, יאללה. להביא לכם טער, יש לי? לא, אחרי זה, יש לי טער, יש לי הכל, והוא הבטיח, הוא יקיים, נגמר. איזה שרומן שי? שרומן, אני הייתי אחראי עליו. טוב, שנייה, שנייה, אנחנו נראה איפה אנחנו, איפה אנחנו יושבים. איפה אנחנו יושבים. יש טיובי, יש טיובי. ג'ימה, היה ממש טוב אתמול. ובגלל זה אנחנו עוברים עכשיו ב-VIP של המלון, אחד הנחשקים בארץ. וזה מסכם את זה, לא? תעשה לי ילדים. כי אמא היא תמיד אמרה לי, כל הדברים אותו דבר. אם אחד ילך היום, אחד אחר יבוא מחר.
ואמא היא תמיד אמרה לי כל הגברים אותו דבר אם אחד ילך היום אחד אחר יבוא מחר אבל אמא לא הכירה את יונתן שפירה